שלום לכם. אנחנו מתקרבים לחג השבועות, חג מתן תורה. משה רבנו, איזו הכנה עשה לעם ישראל, 3 ימי הגבלה, אסור להתקרב להר. כולנו מתרגשים לקראת המעמד הגדול שהיה אי פעם בהיסטוריה. משה רבנו ועם ישראל שומעים את הקדוש ברוך הוא מדבר עליהם. אומרים חכמים, 2 הדיברות הראשונות שמענו מפי הגבורה, אנוכי השם ולא יהיה. חז"ל אומרים, פרחה נשמתם של עם ישראל, עד שאמרו למשה, משה, אנחנו לא יכולים, זה גדול עלינו, תשמע מהקדוש ברוך הוא ואתה תגיד לנו. באמת, את שאר הדיברות הם שמעו מפי משה רבנו. אנחנו יודעים, כשמשה רבנו ירד עם לוחות הברית ביום הכיפורים, אחרי 120 יום, אחרי חטא העגל, ובקשת הרחמים והסליחה וכו', כשירד עם 10 הדיברות, הרי 10 הדיברות הם מחולקים כידוע ל2 חלקים, הצד הימני והצד השמאלי. הצד הימני בדרך כלל מזהים אותו כבן אדם למקום, אנוכי השם, לא יהיה, לא תישא את שם השם כל חלשה וכו'. והצד השמאלי, לא תרצח, לא תנאף, בן אדם לחברו. הלוחות, מה גודלם? אומרים חז"ל, 6 טפחים על 6 טפחים. אומר המביט, רבי משה מיטרני, מחכמי צפת, יש 620 אותיות ב10 הדיברות. 620 אותיות. 533 אותיות היו בצד הימני בין אדם למקום, ורק 87 אותיות בצד השמאלי בין אדם לחברו. אם כך, חייב להיות שכל האותיות בצד שבין אדם למקום היו יותר קטנות, כדי שהכל ייכנס לתוך לוחות הברית. יוצא שהאותיות של בן אדם לחברו הן גדולות יותר מהאותיות של בן אדם למקום. למה? ההסבר הוא מדהים. הוא אומר, כשכתוב למשל בתורה, לקחתם לכם 4 המינים בסוכות, פרי עץ הדר, כפות מרים, קחת אתרוג ולולב והדס וערבה. לא יעלה על הדעת שאדם יגיד, אתה יודע מה, לא מתאים לי ערבה, היא לא יפה, אני רוצה זר 6 שושנים. זה לא יכול להיות. אף בן אדם לא ירצה להתווכח, או התפילין לשים 4 פרשיות, לא, אני רוצה 5 פרשיות. אין דבר כזה. מצד שני, בבן אדם לחברו, אדם מפעיל שיקול דעת. למשל, לא תיקום ולא תיטור. מה זאת אומרת לא תיקום ולא תיטור? זה לא הגיוני לא תיקום ולא תיטור. אני מבקש מהחבר שלי מברגה. אני יודע שיש לו 3 מברגות בבית. תשאיל לי מברגה, הוא אומר אין לי. אין לך מברגה, הבנתי, אתה לא רוצה, אתה אומר אין לי. למחרת, הוא רוצה להשאיל ממני מסור. אסור לי להגיד לו, אני לא נותן לך כמו שאתה לא נתת לי, או אפילו לומר, אתה יודע מה, אני לא כמוך, קח מסור ואני לא כמוך שלא נותן. אסור לי. הרגע הוא אומר, תחנך אותו. איך הוא יתחנך? שידע שאם הוא לא נותן, גם הוא לא מקבל. אומרת התורה, אסור לך לפי שיקול דעת. בן אדם לחברו, בדיוק כמו בן אדם למקום. אבל זה מרגיש שאתה רוצה לעשות את זה. לכן הוא כתב את זה באותיות גדולות. בן אדם לחברו, אל תפעיל שיקול דעת, כמו שאתה לא מפעיל שיקול דעת במצוות של בן אדם למקום. כמה חשוב לדעת לקיים את התורה גם בצד הזה בן אדם למקום וגם בן אדם לחברו. שיהיה לנו חג מתן תורה שמח.